אהלן, איך אני שמח שהגעת או הגעת להדרכה שלי? יכול להיות שבעוד כמה שנים, כשהחברה תעשה אקזיט, תזכרו, בואנה, ראינו את ההדרכה של אייל ברור, עשינו מה שהוא אמר בקשר לפיקוח האמריקאי, ובזכות זה הגענו לאקזיט. האמריקאים לא תקעו אותנו בדרך. עכשיו, אתם שואלים את עצמכם, למה האמריקאים בכלל יכולים להפריע לנו? איך החוק האמריקאי בכלל קשור אלינו? אני ישראלי, החברה שלי ישראלית, אני מנהלת רכש בחברה שפועלת מישראל. מה פתאום שהפיקוח האמריקאי ייגע בי? אז ככה, קודם כל האמריקאים מאמינים שהחוק שלהם הוא החוק הבינלאומי והוא חל בכל העולם. נאהב את זה, לא נאהב את זה, זה לא תלוי בנו, כן? זה כמו שבים אנחנו אומרים, אני לא יכול לשלוט על כיוון הרוח, אבל אני יכול לכוון את המפרשים שלי בהתאם. אותו דבר פה, צריך להבין, להכיר. עכשיו, מה היכולות של הפיקוח האמריקאי מבחינת תוחלת הנזק שהוא יכול לגרום? אז הוא יכול להשמיד את ערך החברה, זה כנסות עתק. סאפ קיבלה לאחרונה כנס של איזה $8 מיליון, בוינג קיבלה $51 מיליון, איירבאס קיבלה $1 מיליארד כנסות במצטבר. אז אתם אומרים, אני לא איירבאס, אני לא בוינג, אבל יש מלא חברות קטנות. טל דיליאן עכשיו הכניסו אותו לרשימות השחורות, ראיתם, קראתם. NSO נכנסה לרשימות השחורות. אפילו אותם מתיישבים נכנסו לרשימות השחורות על משהו אחר, והמזל שלהם ששר האוצר פעל למענם. לא בשביל כל אחד הוא יפעל, ולא תמיד הוא יצליח. אסור לנו להגיע לפינות האלה. אז איך אנחנו נזהרים? ממה אנחנו צריכים להיזהר? קודם כל, בשלב הרכש. שמה מתחיל רוב הבלגן. אם אתה מנכ"ל, תוודא שמנהלת הרכש שלך רואה את הסרטון הזה. איפה זה מתחיל? קודם כל, ממי קניתי? אם קניתי מאיזה חברה או בן אדם שהוא ברשימות הסנקציות, גם אני אמצא את עצמי ברשימות הסנקציות. עכשיו יש 19 רשימות סנקציות של האמריקאים, ועוד 2 של האו"ם. נכון, יש גם רשימות אירופיות ורשימות בריטיות, ויש לנו גם מערכות עבורם. אבל תזכרו שמי שבאמת באמת באמת נושך וחזק זה האמריקאים. אז קודם כל אנחנו מצייתים לחוק האמריקאי, ואנחנו לא קונים מאף אחד שנמצא ברשימות הסנקציות שלהם. יופי. עכשיו בואו נדבר על הציר השני. הציר השני זה ציר המוצר שלכם. אם המוצר שלכם כולל רכיבי חומרה, או תוכנה, או הצפנה, שהם US Origin, זאת אומרת שנוצרו בארצות הברית, נוצרו עם ידע אמריקאי, נוצרו עם כסף אמריקאי, אתם כפופים לחוק האמריקאי. אתם יודעים כמה חברות אומרים לי, אין לנו כלום אמריקאי. ואז שמתחילים לחפור, מסתבר שהאקסיילינג שעליו הם צורבים את כל התוכנה, האמריקאי. ההצפנה, שאיתה הם מוסרים את התוכנה, האמריקאית, כי הם לא רוצים שיגנבו להם את הידע. וכן הלאה וכן הלאה. אגב, הם רוצים גם לפקח, אפילו אם השתמשת בוורד, או במייקרוסופט, או באייפון. אבל זה עוד לא הגענו לשם. כשנגיע לשם אני אעשה על זה גם סרטון בנפרד. אז חשוב מאוד לבדוק את כל המוצר שלכם. אבל איפה כדאי לבדוק? בואו נתחיל מהרכש. לפני שקונים, בואו נבדוק, נבין את המשמעויות. כבר קנית, כבר נמצא בתוך המוצר. אין בעיה, גם אז אפשר לבדוק. לפעמים צריך להחליף, לפעמים צריך להגיד, אוקיי, אני מבין שזה המשמעות של הפיקוח האמריקאי, ואלה ואלה התנאים שבהם אני צריך רי-אקספורט מהאמריקאים. זה גם בסדר, אבל צריך להכיר את הדברים. איפה עוד זה יכול לפגוש אותנו? עשית עסקה בדולרים. אם עשית עסקה בדולרים, גם אם מכרת תפוזים שכתוב עליהם ג'אפה, נוצרו ביפו, אריזות מקרטון תוצרת ישראל, קרטון ממוחזר. זה לא משנה, זה כפוף לפיקוח האמריקאי. אז חשוב מאוד שתבינו, כל עסקה בדולרים כפופה לחוק האמריקאי. עכשיו, אם העסקה גדולה, ושימו אותה בלירות סטרלינג, היא עברה דרך הסוויפט בניו יורק, כי אין סוויפט אחר שיכול להעביר אותה. עברת דרך המערכת הסוויפט האמריקאי, כל העסקה כפופה לחוק האמריקאי. ויש עוד 1,001 מקרים שיכולים להביא אתכם, אבל אלה השלושת הצירים המרכזיים. 1, כמו שאמרתי, זה ציר מקורות הרכש. 2, זה ציר המוצר, האם כולל מרכיבים אמריקאים. ו3, זה ציר הכסף. האמריקאים נורא אוהבים את הקונספט של follow the money. אוקיי? עכשיו, צריך להבין שגם כשאתם מוכרים, חשוב מאוד למי אתם מוכרים. לא למכור למישהו ברשימות הסנקציות. זה בדיוק אותה תקלה, כמו שעשיתם, שקניתם מישהו ברשימות הסנקציות. לפעמים זה הרבה יותר חמור. כאילו עכשיו אתם העברתם במודע מוצר למישהו ברשימות הסנקציות. ואם המוצר הזה גם כולל רכיבים אמריקאים מפוקחים, או לא מפוקחים, או US Origin,
בכלל אתם בבעיה. עכשיו, איפה הבעיה הזאת תופסת אתכם? יכולה לתפוס אתכם במעלה הדרך. תוך כדי פיתוח, מגיע פיקוח אמריקאי, והחברה מסתבכת, והרבה פעמים לא ממשיכה הלאה. ויכולה לתפוס אתכם אפילו בשלבים של האקזיט ממש, שאתם כבר רגע לפני האקזיט, כמו שקרה לאורבוטק, רגע לפני עסקת M&A, פתאום התחילו לבדוק עסקה אחת שעשו, שנה וחצי עקבו אותם. לא כל אחד יכול להיפגש עם הכסף בעוד 18-20 חודשים בלי לדעת מתי זה יקרה, ועדיין לשרוד ולהתפתח. עכשיו שתבינו, הנושא של האקזיט זה חוק שנקרא CFIUS, שביידן הרחיב אותו במיוחד כדי לאפשר לפקידי הממשל לחקור כל חברה שרוצה לבוא לעשות הנפקה בארצות הברית, או merger and acquisition, או לקבל כסף אמריקאי כהשקעה, כסף משמעותי. הם רשאים לחקור אותם ב-day one, האם הם עמדו בציר הרכיבים, המוצר, נקרא ציר ה-EAR, Export Administration Regulation, תזכרו את השם הזה, או בציר ה-Sanction List, האם הם קנו או מכרו למישהו ברשימות הסנקציות. כדי שלא תיפלו בכל הדברים האלה, ואמרתי לכם, אני לא מוכר לכם עכשיו שום דבר. כל מה שאני מציע לכם כרגע, תבואו לשיחת אבחון חינמית, שיחת אבחון, CT, רנטגן, לראות מה מצב העסק שלכם, החברה שלכם, איך אתם פועלים, איפה הסיכון האישי שלכם. בסוף הפגישה אתם תצאו עם צילום מצב מסודר של מה קורה אצלכם בעסק, בחברה ואצלכם באופן אישי כבעלי התפקיד באותו ארגון, ותוכנית פעולה, מה צריך לעשות כדי לא להסתבך עם הפיקוח האמריקאי. איך תיישמו אותה? לא משנה לי. תרצו לעבוד איתנו עם סייפזון, שיש לנו את המערכות והכלים המוקלים נאמבר 1 בעולם, עם AI, מוכח, עובד כבר מ-2015, בשמחה ובאהבה. תרצו לעשות לבד, גם בשמחה ובאהבה, אני תמיד אהיה פה בשבילכם לענות על כל שאלה. אז לא להתעצל, למלא את הפרטים, לקבוע איתי שיחת אבחון, תקבלו את האבחון, תחליטו על מה אתם רוצים לעשות. תשמרו על עצמכם, תגיעו לאקזיט. תודה.